חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. כוחות ההנדסה ולוחמי ההנדסה פעלו כשבוע למיפוי איתור המוקשים, והיום הגיע הזמן לפוצץ כ-900 מוקשים, שזה השדה מוקשים הכי גדול במרחב ארץ המנזרים. מטרת הפיצוץ והרמת המוקשים היא לאפשר תיירות והגעה של מטיילים למרחב בבטחה ולהסיר את האיום מהאזור. מזה כשנה הרשות לפינוי מוקשים מפנה את שטחי הכנסיות, המנזרים, שטחי לחימה וחלק משדות המוקשים נגד טנקים במרחב אתר התבילה. השלב שבוצע על ידי צה"ל היום הוא פינוי שדה מוקשים נגד טנקים. מדובר בשלב חשוב מאוד אשר ייתן ערך רב להמשך הפיתוח באזור.